עכשיו מותר לי להוריד מסכה. ערב טוב, קהל נכבד. אין לכם מושג כמה התגעגעתי להזדמנות להגיד את המשפט הזה. אני שמח לראות קהל מובחר אך מצומצם, לנוכח המצב, בקונצרט האחרון, אני מניח, לפני הסגר. יש לנו אורח מיוחד שהגיע מגרמניה, הוא ממוצא רוסי, אבל הוא חי בגרמניה, הגיע כדי לענג אותנו ברסיטל מיוחד, שאת התוכנית שלו הוא הגה, רסיטל שמוקדש כולו לבטהובן, בלי אף יצירה של בטהובן. טוב, זה לא 100% מדויק, יש לנו עיבוד אחד או טרנסקריפציה אחת של ליסט, לפרק מתוך סימפוניה של בטהובן, ויש לנו וריאציות על נושא של בטהובן, אבל שאר היצירות באמת לא קשורות ישירות למוזיקה שבטהובן כתב, אלא יותר לאלבום שהגו 10 פסנתרנים מהמובילים בדורם בשנת 1842, אלבום שהם החליטו לפרסם בו יצירות, מדובר על אלבום של תווים כמובן, ומהכסף שהם אספו, הם תכננו להקים פסל של בטהובן כדי לציין את פטירתו, את יום הולדתו, זה היה אחרי שהוא כבר נפטר. ואכן 15 שנה מאוחר יותר, לאחר פטירתו, הפסל הזה הוצב במינסטרפלץ בבון, והוא נמצא שם עד היום. וחלק מהמלחינים האלה, המפורסמים שבהם הם שומן ומנדלסון, שגם הם מופיעים בתוכנית של הרסיטל, עם יצירות שהם כתבו במיוחד לאלבום הזה, וזה בעצם הקשר לבטהובן. ניקולאי חוזיינוב ניגן את הרסיטל הזה במרץ, בעיצומה של מגפת הקורונה, ברוונה באיטליה, בפסטיבל שם. גם שם הקהל ישב בסוג של קפסולות, זה היה באוויר הפתוח. זה יצירות שלא תמיד שומעים, חלקם מאוד ליריות ושקטות, חלקם פחות, ואני חייב לציין שצלש לו על כך שהוא מסיים את הרסיטל בפנטזיה של שומן, שהיא יצירה מדהימה, אבל פסנתרנים בדרך כלל לא אוהבים לנגן אותה בסוף התוכנית, כי היא נגמרת בפיאניסימו. ויש מין אמונה שיצירה שלא נגמרת באיזשהו בום טרח בפורטיסימו, אין אחריה מספיק מחיאות כפיים. אז נראה אם זה נכון האמונה הזאת או לא. בכל מקרה, ניקולאי הגיע לארץ לפני כמעט 10 ימים. הרעיון היה שהוא יגיע ויוכל, אם יהיה צורך, לשהות בבידוד שבועיים, ואז לנגן את הרסיטל הזה בסוף שבוע מיוחד שתכננו לקיים בירושלים, במלון המלך דוד. לשמחתי, הוא לא נאלץ להיכנס לבידוד, כי הוא הגיע ממדינה ירוקה, מגרמניה, כך שהוא הצליח ליהנות קצת מהעיר במשך השבוע הזה, חוץ מלהתאמן לקראת הרסיטל ובכלל. קורות חיים שלו יש לכם כמובן בתוכניה, אז אני לא צריך לספר, גם לא את היצירות. הוא עצמו יאמר כמה מילים על חלק מהיצירות שהוא מנגן, ולצערנו עוד הלילה הוא חוזר חזרה לאירופה, בורח מכאן לפני שלא ידענו אם יהיו טיסות או לא יהיו טיסות בזמן הסגר, אז היה לנו חשוב לוודא שהוא יוכל לצאת מכאן בזמן. אז אני שמח מאוד להזמין את ניקולאי חוזיינוב. פליז ניקולאי. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very happy to see you all here, and I'm happy that we had the opportunity to meet and have this musical evening tonight. I'm going to play a very, very special program for you that is going to be dedicated to Beethoven, but have almost no music of Beethoven himself. Beethoven was already a colossus for musicians of his generation. But so it happened that there was still no monument to Beethoven 15 years after his life. Actually, the city of Bonn, the native city of Beethoven, opposed this idea.
So Ferenc Liszt, the great composer, pianist, conductor, decided to change this situation, and he started collecting funds for the first monument to Beethoven in Bonn in 1841. He himself, Liszt himself, gave a generous donation, 10,000 francs, which covered the biggest part of the monument, but also other musicians donated their music, and among them were Chopin, Mendelssohn, Schumann. Liszt himself, a few years before that, in 1838, started his own dedication, his own homage to Beethoven, by transcribing all of his 9 symphonies for the piano solo. And the first piece of tonight is going to be Liszt's transcription of Beethoven's Allegretto from the 7th symphony. The second piece is going to be by Schumann. And for Schumann, Beethoven meant a lot, probably more than any other composer. So he composed a set of variations on this same theme, the Allegretto from the 7th symphony of Beethoven. He worked on this piece for many years, sometimes taking it, sometimes leaving it. And he never finished it. But I think the beauty of this composition lies exactly in the unfinished nature of this work. So these two pieces I'm going to play for you right now. Thank you.
Chopin also donated a piece towards the monument. He wrote his beautiful prelude, the separate prelude in C sharp minor, opus 45. He wrote it in the summer of 1841 at Nohant, at the estate of his girlfriend in France. Now, the relationship between Chopin and music of Beethoven is complicated. We cannot say that Chopin loved the music of Beethoven very much. Nevertheless, he decided to participate in this project. This prelude is written almost like an improvisation that is notated. And Chopin wrote in a letter to his friend that he was very happy with it, especially with the modulations that he achieved. And next, after this piece, I'm going to play a piece by Mendelssohn called Variations Sérieuses, or the Serious Variations, that he wrote to help raise funds for the monument to Beethoven in Bonn. It's a theme in the style of maybe Bach, with 17 different variations. Let's enjoy them. Thank you.
For Schumann, Beethoven was the most important composer. And it was only Beethoven that Schumann quoted directly, whose music he quoted directly in his works. I'm going to play for you the fantasy of Schumann that he donated towards the monument of Beethoven in Bonn. This piece was composed a little earlier. It was like an homage to both Beethoven and the love of his life, Clara. And Schumann dedicated this piece to Liszt. So at the end of the first movement, Schumann quotes a song of Beethoven from Beethoven's song cycle called Antiferne Geliebte, or To the Distant Beloved. This song has very beautiful words, and Liszt later transcribed it for the piano solo. This piece I'm going to play before the fantasy, and then I will play the fantasy of Schumann. Playing this piece, the whole life passes in front of your eyes. Anxiety, doubts, desperation, happiness. This piece was inspired by Schumann's strongest feeling in his life, his love to Clara. I forget everything in the world playing this masterpiece. Thank you.
Thank you.
Thank you.